שלום חברים, כאן אריק, המאמן האישי שלכם להצלחה באנגלית ומייסד של האתר english-upgrade.com. אני רוצה לדבר איתכם היום על עוד ספר בסדרה של ספרים שאני מצאתי בשוק הישראלי שהם בעיניי ספרים הכי טובים עבור, גם עבור מישהו שלומד עם מורה, גם עבור מישהו שמלמד את הילדים שלהם וגם עבור מישהו שלומד לבד. אוקיי, אני חקרתי די הרבה שנים כל מיני חומרים שקיימים כאן בארץ, וזה כבר הסרטון השלישי שאני מכין על החומרים שהם בעיניי הכי טובים, שאני גם משתמש בחומרים האלה עם התלמידים שלי. אז בסרטון הראשון אני סיפרתי לכם על החוברת Sound Reading ואיך ניתן להשתמש בו לצורך ראשית הקריאה באנגלית. כלומר, החוברת הזאת נועדה עבור מישהו שעוד לא, שאין לו כמעט שום ידע בשפה, או אין לו שום ידע בשפה, או שיש לו אוצר מילים מסוים, אבל הוא לא יודע איך לקרוא. וכפי שאמרתי, זה מאוד מאוד חשוב לקרוא, כי אחרת אתה תמיד תהיה תלוי במישהו אחר. אוקיי? אז זאת חוברת Sound Reading. לאחר מכן, בסרטון הקודם, אני סיפרתי לכם על סדרת חוברות שנקראת Stories for You, סיפורים בשבילך. וזאת סדרה שכל חוברת כזאת, יש פה 1, 2 ו-3, כל חוברת כזאת כוללת בערך 10 סיפורים, ורמה של הסיפורים עולה בהדרגה. אוקיי, כלומר זה מתחיל מסיפורים של כמה שורות בחוברת מספר 1, וזה מסתיים בסיפורים בני שני עמודים בחוברת מספר 3. וכל סיפור מלווה בתרגילים ובאותו סיפור שהקריינים דוברי אנגלית שפת אם מקריאים. אוקיי? כלומר זה יתרון מאוד מאוד גדול, ככה ניתן גם לקרוא וגם להאזין, ניתן לשחק עם זה, אבל כפי שאתם כבר הבנתם, כנראה אם אתם צפיתם בסרטונים שלי או קראתם מאמרים שלי, האזנות באנגלית זה שלב קריטי, זה דבר קריטי עבור כל אדם שרוצה לדבר. אוקיי? כעת אני רוצה לספר לכם על עוד חוברת שהיא טובה, נקראת פנורמה. מבחינת המקום שלה, היא יכולה לבוא אחרי שאדם מסיים את שלושת הסיפורים האלה, שלושת החוברות האלה, היא יכולה לבוא אחרי זה, אבל מה, הייתי אומר שבן אדם שסיים אפילו שניים, כלומר אפילו גם חוברת מספר שתיים, הוא כבר יכול לקרוא ולהבין, אבל עדיף שתסיימו לפני כן את שלושתם. אוקיי? בחוברת פנורמה היא גם, זה אותו רעיון הדרגתי. אוקיי? היא מתחילה מטקסטים מאוד מאוד פשוטים של איזה שתי פסקאות. יש פה גם כל מיני קומיקסים למיניהם, שזה הופך את זה ליותר חי. ומה שאני אוהב בספר הזה, שהם לקחו פה אוצר מילים מאוד מאוד שימושי. אתם יכולים לראות כאן בסוף, ואוצר מילים מאוד מאוד שימושי וגם אוצר מילים נרחב. הייתי אומר שיש כאן, אם מי שבאמת לומד את החוברת הזאת ובאמת רוכש את האוצר מילים של החוברת, הוא לקראת הסוף של החוברת הזאת אמור כבר להיות מסוגל לבטא את עצמו, אמנם בשפה מאוד מאוד פשוטה, אבל לבטא את עצמו על מגוון יחסית רחב של נושאים. אוקיי? מבחינת האוצר מילים שהוא ירכוש. אנחנו יכולים לראות, יש כאן גלוסרי בסוף החוברת, כלומר מילון מונחים, עם כל המילים שמופיעות פה, והייתי אומר שיש פה קרוב ל-2,000 מילים באוצר מילים של החוברת הזאת, ואם אתם צפיתם בסרטונים שלי או קראתם מאמרים שלי, אז אתם בטח כבר מבינים שזה בכלל לא יעיל לקחת רשימות מילים ולשנן אותן, כי לאחר מכן אנחנו מיד שוכחים, אנחנו צריכים ללמוד מילים בהקשר, ואנחנו צריכים לקחת מילים מהטקסטים, ועדיף מאוד שהטקסטים האלה יהיו מלווים באותו טקסט כשהקריין מקריא אותו, קריין שהוא דובר אנגלית שפת אם, וזה בדיוק מה שיש לנו בחוברת הזאת, יש לנו פה כל מיני טקסטים למיניהם, וניתן להזמין דיסק שנלווה לספר הזה, ואז אנחנו נקבל את כל התכנים שיש שם מלווים בדיסק. אז לחוברת הזאת יש שני דיסקים. דיסק אחד, שזה נקרא דיסק שמע, אוקיי? שזה בעצם דיסק שקריינים דוברי אנגלית שפת אם
מקריאים כל התכנים שיש פה. ויש גם דיסק, סליחה, יש הדיסק שאמרתי, זה נקרא דיסק שהוא reading, שהוא דיסק קריאה. ויש גם דיסק שהוא listening, שזה דיסק ההזנה. יש כאן גם מספר משימות בחוברת הזאת שמבוססות רק על ההזנה, כלומר בלי חומר כתוב. אז אתם לוקחים את התכנים מהדיסק של ההזנה, אתם מקשיבים מספר פעמים, משתדלים להבין, ואז בודקים את הבנתכם על ידי כך שאתם מנסים לענות על השאלות שיש פה. כשאני עובד עם תלמידים, עם הספר הזה, אנחנו שוב, כפי שאנחנו גם עובדים עם החוברות הקודמות, אנחנו בשלב ראשון מוצאים כל מילה שאדם לא מבין. לאחר מכן אני מראה להם, יש דרך מסוימת שתלמידים שלי מכירים, איך אנחנו לומדים אוצר מילים, כדי שהם יקלטו לנו די טוב. ולאחר מכן, אחרי שלמדנו, אחרי שעשינו את השינון הראשוני הזה, אנחנו צריכים לקרוא ולהזין כל קטע, לכל קטע מספר פעמים, כדי שהאוצר מילים החדש ייקלט עוד יותר טוב, וכדי שכל התבניות של השפה ייקלטו לנו בזיכרון. ממש ממש טוב. וככה כשאנחנו נצטרך לדבר, אנחנו כבר נוכל להוציא את התבניות האלה, אוקיי? ואולי להלביש עליהן מילים אחרות שאנחנו צריכים לומר. אוקיי? Anyways, בחוברת הזאת, מה שאני אוהב בה זה תכנים. יש כאן תכנים מעניינים על כל מיני ארצות, על תרבויות, על אומנים, על כל מיני אגדות, מה עוד יש פה, על כל מיני המצאות, דברים מהסוג הזה, ואז בכל קטע יש מעבר לטקסטים, יש גם כל מיני שאלות ודברים מהסוג הזה, אבל כל זה שווה לעשות. גם אם אתם עובדים באופן עצמאי, בגלל אוצר מילים, כי בשאלות אתם נחשפים לאותו אוצר מילים כמו בסיפורים. ואז כל פעם כשאנחנו נחשפים למילה מסוימת עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, יש הרבה יותר סיכוי שהיא תיקלט לנו בזיכרון. אוקיי? אני שמעתי מאיזשהו מורה אחר על מחקר שעשו שגילו שצריך להיחשף לכל מילה קרוב ל-30 פעם כדי שהיא תיקלט ממש ממש טוב. להיחשף לכל מילה 30 פעם בהקשר של המשפט. אני לא בדקתי את המחקר הזה, זה מה שאני שמעתי, אבל זה נשמע לי מאוד מאוד הגיוני. אוקיי, אז זה עוד חוברת שנקראת פנורמה. אם יש לכם כל שאלה בנוגע לשימוש בה, אתם מוזמנים ליצור איתי קשר. הפרטים שלי נמצאים באתר www.english-upgrade.com. אנחנו רושמים upgrade UPGRADE. אוקיי, ויש את הכתובת של האתר גם מתחת לוידאו. אז תודה רבה לכם, ואני מאחל לכם המון בהצלחה באנגלית. נתראה בוידאו הבא. ביי ביי.